אז ברוכים הבאים חברים יקרים, היום נעשה ברולסטארס מושלמים, והיום אנחנו הולכים לעשות את הסרטון השני שלי, כן, הסרטון השני שלי, ואני רוצה להגיד לכם משהו. למה אני על 320 גבים ולא צילמתי את זה? אני עשיתי סרטון, הוא כאילו לא עבד, כאילו הוא פתאום נעצר לי באמצע החיים, אז החלטתי לעשות עוד סרטון, ועכשיו גם האתגר יותר פחות זמן. עשיתי את הסרטון הזה בשביל האתגר, והשגנו המון שחקנים. מה המון? כאילו 3 שחקנים השגנו, וחוץ מזה לא קרה עוד כלום, שהגעתי ל-320 גביעים, וזה טוב גם שקיבלנו את זה. טוב, במקום שנראה עכשיו זה גרוע, ואני חושב שאני אראה לכם גם את כל אלו, איזה אגיד את כל אלו, ונראה לי הסרטון הזה נעשה את כל השחקנים החדשים. למשל, לא ראיתם אותי עם גס, אז נעשה לכם נוקאוט עם גס, ואז נעבור לכולם, ואז בסוף ניקח את האתגר. אני חושב זה יהיה טוב מאוד. הלאה, אנחנו צריכים להתחיל. אנחנו מתחילים. אני גם, אם אתם רוצים לראות את המשתמש השני שלי עם ה-20 שלב, תרשמו למטה בתגובות. חשבתי שפגעתי, בגלל הלכתי. שגם לא השגתי כלום. שתיים, מאלו. לא, הצלחנו. יאללה, עם גס עשינו כבר. משחק אחד עם גס. ראיתם? יופי. עכשיו בואו נעשה משחק עם אל פרימו. לא ראיתם את זה, בואו נראה מה קיבלנו. קיבלנו כזה. משחק עם אל פרימו, זה יהיה טוב. עשיתי איתו רק משחק אחד. נתחיל. אוי, רגע, היה לי בעיה. מסך, רגע, אני אסגר. סליחה על זה שעצרתי, הייתי חייב לעצור. פה? פה. אוי, סליחה לרעשי רקע, אם אתם שומעים בכלל את הרעשי רקע. נראה לי שלא. אבל בסדר. נתגר גם מפה. לא, בקליל. מפרימו גם ניצחנו. ניצחנו אחד מפרימו, קיבלנו סטארבק. בעלים וטטס. יכול להיות שזה אפיק שחקן, נכון? נראה לי שכן. לא. הופה. וזה. לא, אין לי מספיק ברולסטארס, תפסיקו אם אתם רוצים לראות את הפרצוף שלי, אנחנו צריכים להגיע ל10 רשומים, זהו, 10 רשומים, סבבה, סתם 20 רשומים, אני מראה את הפרצוף שלי, תוך שבועיים. אם אנחנו מגיעים, זה טוב. לא, אז לא. יאללה, נמשיך. לא עם אל פרימו. אני אחזור לכם אחרי שאני אסיים את המשחק הזה, בגלל שעשיתי בטעות עם אל פרימו. ואת האמת, המשכתי בגלל שהסרטון הקודם שלי, אף אחד לא רואה אותו. רק צפייה אחת, והבן אדם הזה אהב את זה. אבל אני רוצה כאילו יותר צפיות וזה. אם יש לכם חברים שאוהבים לצפות בסרטוני ברולסטארס, אולי שמשעמם להם, סתם תתייגו אותם בסרטון הזה. זה אחלה. לפי דעתי סרטון, אני הייתי צופה בו. יש קטעים שאני צפתי בסרטונים כאלו סתם. באמת. שילדים בלי רשומים, בלי כלום. באמצע הם רציתי לעשות להם, כאילו שיהיה להם טוב וזה, שהם אהבו את יוטיוב. עכשיו אני אראה לכם את קארל, אני אחזור לכם שאני אעשה לי את קארל. גם שדרגתי אותו קצת לרמה 5. איסוף. עכשיו יש לנו גם את אלו, זה טוב. יאללה, בואו נתחיל. מתחילים. אם
יש תקיעות, תרשום לי למטה בתגובות, אני אבדוק את האמת, ואם יש אני אעשה את זה עם תוכנה, את כל הצילומים הבאים שלי. מה זה, הם לא זזים, הלך עליי, אוקיי, מזל. וואו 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 וואו, אני מת. בטוח מת. אם אתם רוצים לשחק איתי, תרשמו למטה בתגובות את השם שלכם, אני אחפש אתכם. וביי. יופי. הופה. בוא נראה. יאללה. עשיתי את כולם, אני אחזור לכם, נראה לי כבר אני אמשיך לשחק ואני אחזור לכם שאני אגיע, שאדגר יבוא. 38 שניות זה מגיע, ועכשיו אתם תשאלו אותי למה כתוב למעלה טידי גודי 3, כי אני החלפתי לטידי גודי 3 כמו הערוץ השני שלי שזה טידי גודי 2, אבל זה טידי גודי 3, שיניתי הכל, עשיתי לוגו חדש, שיניתי הכל כל הזמן הזה. כמה זמן זה היה? איזה 25 דקות אז לקח לי בגלל שהיה כתוב שם, ויאללה בוא נחכה. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ואתגר, פשיעה, אתגר. וטוב חברים, זה הכל, אני מקווה שנהנתם, אם נהנתם שימו לייק סאפמון, ואם אתם רוצים לראות אותי משחק עם אתגר פעם הבאה בלי שאני אגע בו, תרשמו לי למטה בתגובות, אם אתם רוצים שאני אשחק איתו, צריך להגיע ל10 לייקים, וגם כשנכנסתי לערוץ ראיתי שאנחנו על 4 לייקים לסרטון הקודם, וזה אחלה, אז נתראה בפרק הבא, ביי ביי.